אני בטוח שניפגש עוד בעתיד ושיהיה לך המון בהצלחה. תודה רבה, היה לי תענוג. תודה רבה. מה קורה, מאיה? כל טוב, איך את? יש, אתה יודע, אני עם חיוך. ברור, אני תמיד אהיה עם חיוך, אני מעינם שמחייך. איך זה ללכת אבל ככה בשלב בתי השופטים? זה בסדר, סוג של הקלה, האמת. מי יעשה פה דרמות? יאללה, לא עשיתי דווקא היום, היום לא עשיתי דרמות. תראי איזה קטע. Close your eyes, give me your hand, darling. מה הרגשתי עם הביצוע שלך? זה מה שגרם לך ללכת היום? כנראה. אני נתתי את הטוב ביותר, כנראה שזה לא טוב מספיק לעומת ארבעת הבנות אחרות שהן מדהימות. הכי מפרגנת לכן בעולם, אתן מקסימות, תגיעו רחוק. איך לעבוד עם פורטיס? הוא נסיך. אין בי טיפה של כעס או עצבים, הוא נסיך. לא הייתי מתאימה לו, וזה בסדר. הוא בן אדם, אני בן אדם, יש אנשים שלא באים לנו בסדר. כל תקין. אבל אין איזה סוג של פספוס, אכזבה? בטח שיש פספוס, ברור. אם אני הייתי אומרת שלא, אם לא פתאום, זה לשקר. יש רוצה להגיע להופעות החיות, אה? הייתי רוצה להוכיח לעצמי שאני יכולה. על מי את ממהרת? על אף אחת. לא יודעת. אין לי מושג, לא ממהרת על אף אחד. אין איזה מישהי ככה שאת חושבת שהיא לוקחת את זה? ענבל בן שטרית. יש לה את האקס פקטור? היא מקסם, היא קסם, כולה קסם, קסם. אבל הן כולן טובות, כל אחת מיוחדת בדרך שלה. היא פשוט נגעה בי. Close your eyes, give me your hand, darling. קאט. איינגול שי, אקס פקטור ישראל. אם אתם רוצים לצפות בקטעי וידאו נוספים, לחצו ממש כאן למטה.